כמה אני אוהבת להרגיש את העונות מתחלפות, את הזמנים משתנים. איך זה נעשה כל כך הרבה יותר פשוט כשאנחנו מוכנים לקבל את השינויים האלה, היומיומיים, הרגעיים. מה עם הדבר היחידי שהוא קבוע? זה שהכל משתנה. הכל משתנה. ואם נפסיק להתנגד לשינוי, אז הכל יהיה כל כך גדול ומפתיע, ועל זה רציתי לשתף אתכם היום. קרה אתמול קטע שבזמנים אחרים הייתי נשברת, הייתי מתחילה לחפור, ולמה היא אמרה ככה, ולמה היא התכוונה לזה. ומאז שאימנתי את השריר הזה של הטראסט, השריר הזה של ההתרחבות, הכל מתרחב גם בלי שאני שמה לב. מישהי כתבה לי אתמול בפייס איזושהי תגובה, שכשאני קראתי אותה לראשונה, וואלה, זה מרחיב לי את הלב, ועניתי תשובה מרחיבה, ושחררתי. ואז יצא לי לקרוא את התגובה שלה שוב. פתאום קלטתי שהתגובה שלה יכלה הייתה להשתמע כביקורת וכאיזשהו איזושהי סיכה שהיא בעצם נועצת בי. ובזמנים אחרים, הסיכות האלה היו כל כך פוגעות בי. הדבר שהכי אף אחד לא יודע כמה, הייתי ילדה רגישה, כמה נפגעתי מכל מילה, כמה כל מה שאמרו לי, ישר לקחתי את זה באופן אישי ונפגעתי. ופתאום לקלוט את זה, שאני כבר לא מגיבה לזה, ולהפך, אני מתרחבת לזור זה, זה לא משהו שמפעיל אותי יותר, וגם שזה קרה תוך כדי בלי מאמץ. ועל זה אני תודה, המקום הזה שכשאנחנו מאמנים את השריר של ההתרחבות בכל מצב, כל מצב מרחיב אותנו. זה היה קטע שממש עשה לי טוויסט כזה, שקלטתי ששרונה הישנה, הילדה הפגועה, שנפגעת מכל דבר ומכל מילה, פשוט כבר לא נוכחת יותר. אני לא רואה ולא שומעת. ובכל מקום, הלב שלי פשוט מתרחב אל אינסוף. אז כאילו רציתי לשתף אתכם בגילוי הזה, ובכל יום שאני כאן, אני מגלה שכל מה שהתרחב בי, וכל שריר שאימנתי בטיול הזה ביחד איתכם ואיתי בעולם, נוכח, קיים, מרחיב אותי בצורה אוטומטית וממשיך להתרחב. זה עובד, חבר'ה, זה עובד. כל מה שצריך זה רק לבחור להתרחב עם בחירות שמרחיבות לכם את הלב. כי כשהלב שלכם מתרחב, אתם כבר מחוברים לעצמכם, ובלי לשים לב, זה מחבר אליכם את הבחירות שלכם הרבה יותר בקלות, לא הרבה יותר פשוט לחיות ככה, תגידו לי. תשתפו אותי, אני אשמח לשמוע. שיהיה המשך יום נפלא.